יום ראשון, כף בתמוז, תשס"ט, ה-12/7/2009. סלי, היום אנחנו מקליטים אותך ורוצים שתספרי לנו על מה שעבר עלייך לפני השואה, בזמן השואה ואחרי השואה. תתחילי בבקשה עם הסיפור שלך על המקום שגרת פה לפני השואה. אני נולדתי ברומניה בשנת 1928, גדלתי שם, עשיתי בית ספר יסודי, ממשפחה די עשירה, ובזמן המלחמה, אבא שלי אוסטרו-הונגרי מסוצ'בה, אימא שלי ממולדובה, מהעיר איפה שגרנו ונולדתי. ספרי לנו בבקשה לפני המלחמה. לפני המלחמה. סבתא, סבא, אני הייתי בגיל, במבצעת אבא, מצד אימא, אני הייתי בגיל 6 או 7 שהוא נפטר. סבתא נשארה והיא הייתה אצלנו, היא גרה אצלה בבית, אבל כל היום הייתה אצלנו. היה לנו בית עשיר, דתיים, בית יהודי, בית חם. איך קראו לסבא וסבתא? סבא היו קוראים לו לוי זלמן, וסבתא שלי רחל זלמן. אמא שלי היו קוראים לה קלרה, ואבא משה. שם משפחה שלנו וסרמן. בשנת שהתחילו המלחמה... האם היו לאמא שלך אחים ואחיות? שש אחיות. איך קראו להן? הגדולה הייתה פני, השנייה הייתה אסתר, השלישית הייתה סבינה, הרביעית הייתה פאולינה, החמישית הייתה אנטה, השישית הייתה סופי, ואימא שלנו חייקי ויידיש וקלרה היו קוראים לה. האם הם היו כבר נשואים? כולם היו נשואים. אימא הייתה הכי קטנה, מזינה. אז אנחנו היינו הנכדים הכי קטנים במשפחה. ובמשפחה של אבא, האם היו עוד אחים ואחיות? אבא, כן. במשפחה של אבא, אבא היה הכי גדול. אחרי אבא היה אחות פריצי, אחרי פריצי הייתה מלכה, אחות שנפטרה בטרנסניסטריה, אחרי מלכה הייתה אוזיאס, שגם שם קבור, והקטן מלח, דוד מלח, סבתא היו קוראים לה גולדה, ולסבא מרדכי. היו לך בני דודים בגיל שלך, שאת זוכרת? או, כן, בטח. ספרי לנו. כמה אנחנו בן דודים? אני אפילו לא... אני אגיד לך תקף. כמה אנחנו בן דודים. בואי נראה את אנטי סבינה 4, אצל אנטי סופי. 5. 5, זה 9. זה פאולינה 2, זה 11, צנה 3, 15, טנטי אסתר 3, 15, טנטי פני לא היה לה ילדים, את מי אני לא אמרתי, ואנחנו 3 אחים. מצד אבא. היה 2, 3, 5, אנחנו 3 זה 8, וזהו. את זוכרת? גוסטף, שמתי 2. נני מלח 2. כמה אמרתי? את זוכרת שמות של בני דודים? כולם. יפה. נשארת בקשר עם בני דודים? כן. הם כולם נשארו אחרי השואה? בן דוד אחד נפטר בשואה.
זהו. את זוכרת מפגשים של המשפחה? ספרי לנו. אני... אצל סבתא היינו עושים פורים, היינו נפגשים, גרו שני אחיות באותו העיר, היתר התחתנו, לא ארבע, סליחה, ארבע אחיות באותו העיר, שלושה גרו מחוץ לעיירות אחרות, והיינו מתחילים בפורים, המסיבות, בפסח. האמת היא שבפסח לא היו עושים כמו פה. כל אחד היה עושה אצלו בבית, שזה היה כבוד שכל בן אדם יעשה את הפסח, מה זאת אומרת, האבא עם הילדים שלו. לא המודה פה. פה בגלל שחזרנו מהמלחמות ומהשואה, אז המשפחות כנראה רוצים להיות ביחד, שלילה פסח עושים. אבל בחוץ לארץ, אבל פורים תמיד היינו ביחד, וחגים אחרים. היו תחפושות בפורים? היה. חפשת? חפשתי, אבל לא תפרו במיוחד. כן, תפרי מה... בוא נגיד, היה לי... איך אומרים בעברית? קוסטום. תלבושת. תלבושת של הגויים, שחייבים שיהיה לנו בבית ספר, שהיינו הולכים להצגות שלהם, של הבית ספר, אבל זה היינו לובשים בפורים. או שהיינו לוקחים את מי שהיה גבוה, את השמלה של אמא שלי. אמא שלי הייתה עושה תחפושת. תמיד, תמיד היא הייתה עורכת לחברים, ואני יכולה עוד לספר לך שאני זוכרת כמו היום, היא הלכה לקונדיטוריה והזמינה שוקולדים, לעשות לה שוקולדים שהוא היה עושה שמה, ומילאו את זה עם בצל ושום. והיא הלכה לחברה שהיא הייתה מאוד, איך אומרים? רציני. לא רציני, מנקצ'ואס. כן, אחלנית. אחלנית, והיא, ונכנסו שם, הייתה מסיבה גדולה, והיא אמרה, אני הבאתי לך לפורים מתנה, אבל אני מבקשת, אף אחד לא לוקח, רק את מתחילה את הזה. מה שיצא שם אתם כבר, זה אני יודעת מסיפורים של אמא. הייתי מאוד קטנה, אני יודעת, עד חמש או משהו כזה. היה מאוד נחמד, אמא היה לה מעיל פרווה, הייתה לובשת רק בערב וללכת לפורים, ואיפה שהייתו חתונות וזה, שלא רצו להוציא את העיניים לגויים שליהודים יש. אבל עשו, כך היה, שירים עשו בדוניה. זוכרת חנוכה? כן. ספרי. חנוכה אני אספר לך, אני לא יודעת, היה לכם רומנים שסיפרו לכם החיים שלהם? עוד לא, רק פולנים. כל אחד הסיפור שלו. אז סבא שלנו היה בסוצ'בה, שם היה בוקובינה. ואנחנו גרנו במולדובה, לא מולדובה של בסרביה. מולדובה, איפה שאנחנו גרנו. תמיד ערב פורים, סבא היה שולח לנו שמה שומן של אווז, ככה 5 קילו, 6 קילו, אבא היה נוסע, היה מביא, שהיה לו מישהו שמה שוחט, שהיה מתעסק עם זה, וסבתא הייתה באה, והיו מורידים את הכלים של פסח, במטבח של קיץ, איפה היינו, בחורף, במטבח של החורף, היה לנו דקה איזה מטבח חורף, והיו עושים שמלץ בשביל פסח, היו שמים את זה במרתף, ומהגריב עליך היו עושים קרפ עליך וכנישיז, ובערב היו עושים מרק סלק, אבא היה בא, היה לנו תחנת קמח, ואבא היה נוסע בבוקר, היה חוזר בערב, וישבנו כולם, חם בבית, נקי, היינו אוכלים והיינו משחקים בחנוכה עם כסף. היינו מקבלים מי חנוכה, ועם הכסף הזה רצינו יותר, היינו משחקים בפסח. בטח, היו מדליקים נרות. אבא שלנו היה מתפלל ביום כיפור, גרביים לבנות, וב... יש לי...
באורן קודש, איך אומרים? הוא היה שליח ציבור. שליח ציבור, זה היה כבוד שהוא קיבל מהעיירה, מהבית כנסת שלנו. היה גם גבאי, שם החזיק את הבית כנסת. אצלנו... איך הייתה השבת בבית? השבת, אבא, אבא, יום שישי היו עושים קידוש, היו יושבים כולם עם אוכל שבת. לא צ'ולנט, אבל דגים ומרק וצימזה וצימזה. ובשבת אבא היה הולך לפלל, הוא היה בא, הוא היה עושה קידוש, יושבים עם השכנים, מדברים, ואחר כך שבת, אף אחד לא נסענו, לא... היה בית דתי. היה גוי, היה לנו גוי של שבת, והיה לנו גם עוזרת גויה. היא הייתה מדליקה וזה. השכנים היו יהודים או גויים? יהודים. הייתה ממש, גרנו, בינינו היו גם גויים. הגויים היו גרים יותר למטה. כן, היו רק שכנים, לנו היה רק שכנים יהודים. אחורה, ככה עוד רחוב אחד, היו גויים. את זוכרת קשרים בין היהודים לגויים? על הגויים? בטח שהיו קשרים, מה זה? ממש היו גם חברים, אבל היו גם אנטיסמיטים, לא... לא אני בכיתה ב', באתי לבית כנסת, והתחילו היטלר, זה היה 30 ו... והמורה שלי הייתה אישה של כומר. ואצלנו בבית היה גר רופא, והוא היה הראשון שהיה לו רדיו בעיירה. ואז התחילו, שמעו את החדשות של בגרמניה עם היטלר, שהוא התחיל בזה. כן, בואי נחזור עוד קצת אחורה. לא, אחורה. כן. ואת זוכרת את גן הילדים שהלכת? כן. ספרי לי. אני הלכתי לחדר. אני הגדולה. כן. אז שהגעה בגיל 5 או 6, שלחו אותי לחדר, שהייתי צריכה לדעת להתפלל ולקרוא בעברית, שלמדת בצבר של גויים, רומנית. לא היה אצלנו בצפר יהודי. אחר כך, בבוטו שן, כן, היה בית ספר יהודי. ויום אחד אבא בא הביתה, ויושב עם אמא ככה מדברים, ואומר, תראי, חייקל, ילדה בחדר, היא צריכה לדעת דובנת, אנחנו אומרים לקרוא, להתפלל. אבל ילדה צריך שהיא תדע לשיר, שהיא תדע לרקוד, שיר הגרץ. אנחנו חייבים לעשות גן ילדים בשביל הילדים האלה קטן. מה זה? היא תלך בחדר עם כל ה... רק בנים היה ובנות ש... שלומדים. סבא נסע לירח והתחיל לתנן והביאה גננת. וכל הקהילה שילמו בשביל שיהיה לה משכורת. בינתיים, אם אמרה, היא תגור אצלנו עד שנמצא לה דירה, ועד שנמצא לה דירה היה שנתיים, שנתיים ומשהו. היא הייתה, לא היה לה אבא, והיא למדה להיות גננת בעברית. נגמה לי. אם אני בטוחה, היא לא חיה, מסכנה. את זוכרת איך קראו לה? בטח. תגידי לה. ברניקה, ברנה. בשם משפחה? מירוביץ', לא מירוביץ'. רגע, כן, מירוביץ'. או מנדלוביץ', מנדלוביץ'. מאיפה היא הגיעה? היא הגיעה מעיירה סבן. ובבא ביי, הייתה אצלנו... קומוניטטיה, עברייסקה. קהילה?
בקהילה, כן. והיה פרזידנט, וכל השירים מהארץ, מהעירה, היו משלמים כל חודש סכום כסף, בשביל לעזור לעניים, בשביל להחזיק את החדר, בשביל... וגם הייתה קהילה של הנשים. כן. הם היו הולכים בכל פעם בחודש, כל אחד בתור שלו, שניים, לבקש, לא לבקש, לקבל קוטיזציה, כמו ססמוני, תרומה, תרומה, בשביל מחבר, בשביל ילדים תאומים, בשביל נשים תאומים, בשביל... ואבא ממאזם, גינגולט, הוא היה לנו קולטורל, קמין קולטורל. מרכז תרבות. תרבות שבנו היהודים שם, ושם היו עושים חתונות, שם היו עושים... שמה, והיו הרבה חדרים, ואחד מהחדר משם עשו את הגן, קנו רטים והכל. ואחר כך התחילו לחפש דירה בשביל הגננת, ולא מצאו. בסוף אמרו, היא תלך כל שבוע לאכול אצל מישהו אחר. ואמא שלי אמרה, לא, היא יתומה, היא לא צריכה, אחת. מבשלת ככה, אחת היא לא כל כך נקייה, הילדה הזאת היא לא זורקים מבית לבית. אוכל לא חסר. היא הכירה בחור. במקום? במקום. הוא היה גם אוטודידקט, הוא למד עברית טוב מאוד, זליק. והיה גם מבית עני, קשה עם הרבה ילדים. ובערב הוא היה בא אצלה שהיא אחרי עבודה, אני למדתי איתו עברית ועם איתה, ואמא שלי ידעה שהוא הולך הביתה, אין לו מה לאכול. אז היא התביישה להגיד לו משהו, אומרת, אוי, עשיתי היום ויצא לכזה פעיל, אתה חייב לטעום. ככה היה נשאר אצלנו לאכול ארוחת ערב. אני מספרת לכם מילה במילה, זאת הייתה אימא שלה. יפה מאוד, יפה מאוד. את זוכרת חברות שלמדו איתך בגן? בגן? או, בטח. בטח, אבל עכשיו אני... טוב, אם נסו עוד... כל הילדות מגיל שלי, ויותר גדול שנה ויותר קטנים, למדו, כן. בטח, מהעיר, בטח. כמעט כל הילדים מהעיר. את זוכרת שמות? בטח שאני זוכרת, אבל אני צריכה ככה. יש אחד באשדות רוחה לספונרו, ו... מה? רוחה לספונרו, ושלי מרמוביץ' ואלתר, שני אחיות, ו... מלח ספונרו, ומה, אני צריכה ללכת הרבה, הרבה, כן. את זוכרת איזה שיר שלמדתם בגן? אוי, אוי, לא. לא, זה אני... אני לא... איזשהו סיפור ש... אני, עשינו גם תיאטרון, עשינו גם מסיבות פורים, עשינו גם מסיבות חנוכה ושארנו, אבל לא, אני לא... לא זוכרת. משהו מיוחד שהיית רוצה לזכור מהתקופה הזאת? משל הגן? שלפני המלחמה. יש משהו? שהלכתי לספר לך בכיתה ב' ובאתי יום אחד אחרי שהודיעו על היטלר לבית ספר. היינו שלושה ילדים או שני ילדים יהודים בכל הכיתה. הרוב הייתה גויים, המורה נכנסת לכיתה והיא אומרת, וסרמן, תגידי לי למה היטלר לא אוהב את היהודים? תקומי, קמתי. אמרתי, המורה,
אבא שלי שלח אותי ללמוד פה, לא לעשות פוליטיקה. ריבאתי הביתה, חשבתי שאבא מת הלב. הוא לקח אותי וככה, והתחילו לנשק אותי. והרופא הזה, שאני אומר לכם שהוא היה גר אצלנו, אבא נכנס לסוף הזה, אומר, דוקטור ביליץ', אתה יודע? זאת היא אשתו של קומר, המורה של סלי, מה? הוא אומר, הוא בא, הוא מחבק אותי, אומר, אדון וסלמן, מה שאנחנו לא יכולים להגיד, הילדה הזאת, בלי לחשוב, היא הוציאה מהמילים האלה, מהפה. אחר כך, לא יודעת, אחרי שנתיים, שנתיים או שלוש, הוציאו אותנו מהעירה. היי, שאת נולדת. היא נולדה בבית. בבית שלנו. ואני חזרתי מבית ספר, ואחי, והיה לנו שכנים שלא היה להם ילדים. והוא מאוד אהב אותנו, מאוד אהב אותנו. היא הייתה מבשלת, הייתה עושה עוגה, הייתה לוקחת אותנו בפנים לתת. הוא היה גם עושה בשר עם מאושן, פסטרמות וזה. והיא אומר, חייקה לשיקר אין לי קינדר. אתם יודעים את זה. שלחי את הילדים. כן, של הילדים. הוא היה נותן לנו ככה, חם, חם, חם היה התנור, הפסטרמות וזה. ואני באה מהבית כנסת, והיא בחוץ השכנה, מבית ספר, והיא אומרת לי, סלי, אסור להיכנס הבית, בואי תשארו אצלי. במלך, היא הכינה לי אוכל, היא נתנה לו, לי לא היה סבלנות. אני הלכתי, אני זוכרת, כמו נכנסתי היה לנו חצר גדול, והיה שמה, את יודעת, הקש הזה שעושים ברומניה בשביל הסוסים אוכל, ואני עליתי על ה... חשבתי שאני אסתכל... זה היה נובמבר, לילי, ואני רציתי להסתכל ולראות. מה פתאום, לא ידעתי. הוא בא ותפס אותי, לקח אותי ביתה, ואחר כך באו החוצה, ואחרי שגמרה המלדת והכל, והרופא, באו לקחת אותנו הביתה לראות, סבתא הייתה שם. ואחי, אחי, שיהיה... איך קוראים לאחותך שנולדה? לילי, זה השם לסבא שלי, היה קוראים לו לוי. לוויה. סבא נפטר באותה שנה שאני נולדת. אז אמא קרא לי לוי, על שם לוי, כשמו היה לוי. ומתי נולד האח? האח נולד, הוא שלושים, שנתיים אחרי. היה תאומים, אחד נפטר. הוא נשאר שיהיה בריא בחיים. מלך, אלי מלך, אומרים לו. מלך, כן. ואת זוכרת הלידה שלו? אני לא, אני זוכרת את התאומים, ואני זוכרת שאחת מהם... דווקא הוא, היה לו איזה בעיות, ואמא נסעה לסבתא, בצד להורים של אבא, שם היה רופא ילדים מאוד מומחי, ואבא נשאר עם סבתא בבית עם השני, והשני שהיה בריא נפטר. אני זוכרת כמו היום, איך הם ישבו שבעה, ההורים שלי. הייתי בת שנתיים. שנתיים. קצת יותר חזק. אחד קראו לו דוד ואחד מלך. עכשיו מלך היה, המלך היה אח של, דוד של אבא, שעזב את המשפחה בתחילת המאה ה-19 על מנת לעלות לירושלים להיקבר בארץ. לא, בצבת. בסוף אני... צבת בירושלים, כן. אבל אני יודעת על ירושלים, כדוד מלך פיפס אותו. לא, בגלל שעבר, אבל הוא השאיר אישה עם, אני לא יודעת כמה ילדים. הוא עלה לירושלים, שרוצה למות פה, בישראל. להיקבר באדמת הקודש.
כן, סלי. הגרמנים נכנסו לרומניה. באיזו עיירה אתם גרים? כשנכנסו הרומנים, אנחנו היינו בבוצ'צ'ה, הגרמנים. והיינו איזה כמה חדשים איתם באותו העיירה. לקחו לנו מחצי כמה חדרים מהדירה, הוציאו אותנו לגמרי בחדרים אחרים, והם גרו שם, הם היו בדרך לרוסיה. ומה קרה עם תחנת הקמח של אבא? קודם כל לקחו הרומנים. גם היה לנו קומביינר, והיה בחצר שלנו, ובא דווקא בן של החבר הכי טוב שלה בגוי, שהוא היה משהו בעירייה גדול, והוא בא לקחת את התחנה, את הקומביינה. מהבית, הוא הלך עם הראש ככה למטה, הוא התבייש שאבא שלו היה מקבל משכורת מאבא שלי. לא חשוב. ואחרי באו ואמרו שאנחנו צריכים לעזוב את ה... קודם באו עיירה אחרת אתם לא מכירים רומניה, מגבול צ'רנוביץ, שם קרוב לצ'רנוביץ, מיכאלין, הוציאו אותנו אצלנו, בעיר. אצלנו היו 32 אנשים, יהודים. אני ואבא, אני הייתי גדולה, ישנתי על הרצפה, עם קרית של יופי, לא קרית, ונתנו את החדר שינה, אבא נתן עם המבוגרים. ישנו בבוידם, איפה שהיה לנו בשביל הסוסים זה, ישנו בחוץ. 32 אנשים הזקנו שבועיים. בשבת עשו על הקמינו קולטורל. במרכז הקהילתי. שמה תארגנו כל היהודים והקומיטט ועשו שמה מטבח. והכינו אוכל, ובאו לרשום כמה כל אחד יכול להשאיר בשבת לאכול. ואבא שלי אמר, מה שהילדים שלי יאכלו, גם ה-32 האנשים האלה יאכלו. מאצלי, מבבית, לא יוצא אף אחד. כולם נשים מהמשפחות האלה, עם סבתא ועם אמא, התחילו לבשל בשביל שבת, עפו איזה 3 פעמים לחם, היה לנו אח גדול של תנור שהיו עופים לנו, היה תחנת קמח, היה בושה לקנות אוכל בחוץ, בלבוסטי לא קונה בו אוכל בחוץ, עושה בבית, אז עשו 3 פעמים ככה, קמו בבוקר, 4 ביום שישי, אני זוכרת ביום היום, אם כל כך בחו, ואכלו, ואמרו אדון וסרמן, לא נולד הרבה האנשים בחיים הזה. ורצו לבוא איתם, ואחר כך הוציאו אותנו. אותם הוציאו בעיירה אחרת, דורוחוי, ואותנו באותו שם. וכמה המשפחות מהאלה רצו לבוא איתנו, 2 ברקוביץ', אחת הייתה אלמנה עם בן. נתן וסורה הייתה כבר אצלנו. והוא גם המשפחה שלו ממחלה. ולא רצו, לא השאירו להם, ואלה מדורוחוי שלחו אותם טרנסניסטריה. ואנחנו נסענו לבוטושן. רצינו לנסוע לסוצ'ה, אבל לא נתנו לנו לכנס, שאבא רצה להיות עם המשפחה. סוצ'ה ושלחו טרנסניסטריה. ואנחנו הגענו בבוטושן. ונתנו לנו כמו גטו. סיפרתי לך שהיה שיכונה של אנשים מאוד עניים. היה להם הבתים אפילו בתחת לאדמה, ולא היה להם רצפה, היה עם... כל האלה שהיו מבקשים נבדות וזה, ובתים קטנים, רק שם נתנו אישור שכל אלה שהוציאו אותנו,
למצוא שם חדרים בשביל לגור. והתחילו לבנות מחוץ העיירה, אומרים בעברית, ברץ, אבל מדיסקנדור, לא כמו... צליפים. אבל רק מעץ, בחוץ, בפנים האדמה. להעביר אותנו אחר כך שמה שיהיה מוכן, ומשם לשלוח אותנו לטרנסניסטריה. כל המשפחה, אבא, אמא והילדים, הייתם ביחד? היינו ביחד, כן. באיזה שנה הגעתם לשם? ב-42 אמא נפטרה. לא, לפני זה. מה? לפני, ב-41 אני חושבת. בהתחלת 41. ב-40. כן. כן. מה את זוכרת מבוטו שם? אחרי שנתנו את כולם בגטו הזה יפיין. אם היה לאבא חבר, אבל היינו בהתחלה הגטו, כמו שומעים. אחרינו הזה התחילו הגטו הזה של עניים. אז הוא הלך, היה לו קשר, הוא הלך עם כסף, הוציא איזה רישיון ולקח אותנו אצלו. ונתן לנו שני חדרים, אבל לא שני חדרים, חדר באיזה חדר שהיה נופל, לא חשוב, אבל היה לנו טוב. את זוכרת את שם האיש? כן. הבת שלו ישנה בבאר שבע, היא למדה באותו הגיל עם אחותי. איך קראו להם? סאקס, משפחת סאקס ויוספסון. היו סאקס קדימה, לא היה לו חנות של חלקי חילוף למנוע שאבא היה קונה בשביל הקמח ושל הקומביינה, והם היו חברים טובים מאוד. הוא היה יהודי? יהודים, רק יהודים. לא, היה לנו אסור גויים, גויים גם לא קיבלו אותנו. מה זה? רק בגטו של יהודים. לא גרו שם אפילו גויים. ו... איפה? הגעתי. את זוכרת מה עשו הילדים שם בגטו הזה? קודם כל היה עוצר. ב-8:30 בערב יהודים היה אסור לצאת ברחובו. והטלאי הצהוב, בטח. אני מאוד זוכרת, אבל כמו היום אני זוכרת שיצאתי עם אבא מהחצר, הוא החזיק ביד שלי, שנינו היינו עם טלאי צהוב, ואיזו חבורה של ילדים, אולי בני 6-7, ידעו בנו אבנים וצעקו לנו ז'ידן, מלוכלכים, זה אני זוכרת כמו היום. ואני התפלאתי שאבא, איש גדול כזה, הוא היה גם גבוה, חסון וזה, מה זה, הוא לא עושה כלום, זה בסך הכל ילדים קטנים. לקח אותי, אמר שקט, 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 והלכנו לדרכם. הלמדת שם, היה בית ספר בגטו? היה בית ספר יהודי, שני בית ספרים. אני עשיתי גמרתי שם ברומניה היה 4 שנים יסודי. אחר כך נסעתי לסוצ'בה, אמרתי לה, למדתי. 2.5 שנים, בחצי הזה הוציאו את היהודים מהבית ספר וחזרתי הביתה. וליסודי לא הלכתי, ובתיכון הוציאו את כל היהודים. עשו אחר כך תיכון יהודי עם כל העורך דינים וכל האלה. אבל זה היה אחרי המלחמה. לא, בזמן המלחמה, אני אומרת לך שהרב שפרן, בטח שמעתם, הוא בשוויץ נפטר לא מזמן. לא קראתם על הרב, הוא בינלאומי שפרן, הרב שפרן, הוא היה... בצ'אושסקו, עם הפילדרמן הזה, השיר הזה,
לקחו כסף, פילדרמן נתן המון כסף בשביל החצי מהרומנים שניצלו, זה מהשם ש... והלכו לאנטונסקו הזה, רב שפרן, יש, אני קוראת, אני מקבלת ברומנית, קראתי את כל החיים ואיך הוא התחיל הרב שפרן. היה הרב ראשי של רומניה. אחר כך הוא נפטר לו לשנה או שנתיים, מאוד מבוגר בשוויץ. היה פעיל מאוד, היה... היה פרופסור, והיה... ואם ככה הצילו אותנו, גם מבוטושן, לא לשלוח אותנו לטרנסיסטריה. והאחים שלך היו... אחים, אני, אמא נפטרה, אני הייתי בת 14, האח שלי גמר יסודי והיה בן 12, היא הלכה לבית ספר עם מושה. מה? לא. אני, כשאמא מתה, אני עוד לא הייתי בבית ספר. לא, בשבע, בגיל שבע, שהיה לה שבע. אבל אנחנו עוד היינו בבוטושן, עוד לא אחת, לא היה אז מלחמה. ספרי לנו על אמא, מה קרה בזמן המלחמה. כן, אז עכשיו ככה, אמא שלי, אנחנו גרנו, סיפרתי לך, אנחנו גרנו בחדר אחד, ואמא הייתה מבשלת בטיליה. ואנחנו, וזה, אנחנו הוציאו אותנו לפני פורים, בפברואר, במשהו כזה, אני לא זוכרת. ובאו פסח, ואימא... ביוני הוציאו אותנו, גרשו אותנו מבוצ'צ'ה. ביוני. אז בפסח הבא, אחרי שנה, כנראה. והיא בשלה בשני פתיליות, היינו שלושה ילדים, וחמש. ובא פסח, ואמא אומרת לאבא משה, אני לא יכולה לעשות פסח בשני פתיליות, צריכים לבשל קצת אבקי אדמה, צריכים משהו לתגן, שלושה ילדים. אז בחדר הזה שהיה ערוש, עשינו מטבח, בנינו אח כזה, לא היה גז, לא היה חשתנור כזה. עם, שהיו מבשלים, עם אש, עם העצים, והיה גם תנור. ואמא עשתה איזה גולש, וניסה לראות איך התנור הופעה, שגמרו לבנות את זה. והיא לקחה פולקי של עוף, וחתכה את העצם שלא יצא מהסיר. והיא הוציאה את כל הדברים מהבית לעשות פסח, שלא יהיה איזה פירור חס וחלילה. לא נעבור את הפסח. ואבא משהו, לנו היה... הכסף שהיה לאבא הוא יכניס בפרוות. ובא איזה סוחר מבוקרסט, מהעיר הגדול, לקנות פרוות בעיירה שלנו, לא רק אצלנו, להרבה. והוא היה גרמני, שהוא התלבש עם בגדים רגילים, והוא רצה לתפוס את היהודים. ולפנינו הוא הלך לאחת... למשפחה אחת, לסוחר אחד, והוא ראה את זה, ואחרי שעה באה המשטרה ולקחו אותו. הדוד שלנו, נני לייזר, בא בריצה ואומר, מוישה, יידיש, אתם מבינים? נמה רויז דה פלח לך, ליג זה רויז, רויז המוסר. ונרנר זדייץ', אתם גישיק. מלך תוציא מהר את הפרוות, כן. כי ההוא גרמני והוא ירשיב עליכם. התחלנו, כל העיירה התחילו לזה, רק כשהיה קצת חושך בחוץ, הסבא, אבא שמה בשק, ואני על הגב שלי ואח שלי. הלכנו והעברנו את זה לאיזה אישה אלמנה, שהייתה שכנה שלנו.
וחיים, אימא מאוד עזר לה, והעברנו שמה, ואימא הכניסה כל הדברים מהר בחדר, לסדר את החדר אם הם באים, ואבא בא ולא, אימא הייתה עצבנית, למה אתה לא בא בזמן? והיא הלכה עם עצבים את, את המיץ ואת הזה, מה שהיא עשה, איזה טוט שעושים בקובין המי. וזה, והיא בלתה שלושה קוצים של עצם. רסיסי עצם. היא בלתה את זה. תקף לא טוב, לא טוב. הלכנו לרופא שיש לו רנטגן, עשו לה רנטגן, ראו את זה. היה אחד בכל העיר, דוקטור גרינברג. ראו את זה, הוא התחיל לתת לה לחם זה, ואת ה... לחם קשה, כל מיני דברים, וזה רק נדבר. מקום לתת לו, שהיא תוציא, ושהיא תוציא. אמא הייתה מאוד חולה, היינו צריכים להעביר אותה ליאשי או בוקרסט. והגרמנים לא נתנו לנו רישיון, יהודים לא נסעו עם הרכבת, והיה... זה, לא התחלנו להוציא, ויום שני של חלמות פסח היא נפטרה. את זוכרת מה אמא אמרה לפני שהיא נפטרה? כן. כאשר... את יכולה לבכות, מותר. מאבא שישב לידה במיט. והיא אמרה לו משה, אפנדר מויך לאלסן לב, שבחיים יש גם חילוקי דעות, יש גם לא יודעת. והיא אמרה ככה, אני מבקשת כל מה שיש ב... להציל, היה, אמרתי לך, מעיל פרווה ודברים לדוניה, שהיה דברים יקרים שלא היה משתמשים יום יום. היא אמרה, כל מה שיש שם בארגז, היה מין ארגז מאוחד, כזה עבודת יד עשו, שעשם, זה בשביל סלי, שאת תתחתני את לילי, אדוני יעזור לך ותקבלי. תקבל בחזרה הכל את הקמח, זה בתורה לתרדם את לילי. עוד בבקשה, גוטים, אתה תתחתן סלי, אחר כך אתה. ועם זה. איפה נגברה אימא? באותו שן. יש איפה... איפה שמת זה עם הקבר? אומרים שאלפים הלכו אחרי ארונה, כל קבצני העיר באותו שן. של הגטו הזה. כל העניים, כל הגטו שהיה שם, שלא היה קבצן שבא לדפוק בדלת והיא לא נתנה משהו, אפילו זה היה מחשבון הילדים. לא, אבל אם אנשים התחילו להוציא, לתת להם, אמרו, היום לא באנו לבקש נוודה. היום באנו להביא את הגברת ברס. אף פעם לא יצאנו מהבית שלה עם הגרושים, עם הגרושים שנותנים. תמיד היה לה משהו לתת לנו. של הילדים. בת כמה היית שאימא נפטרה? 14. אחותך? 5. ואחיך? 12. מה עשיתם אחרי זה? אחרי שאימא נפטרה? אבא הייתה במחנה עבודה. ונשארנו 3 ילדים. היו אחיות של אימא. בהתחלה עזרו לה. היה במחנה עבודה לפני שאימא נפטרה, או אחרי? בדיוק לקחו אותו, הוא היה צריך לנסוע, אבל לקחו כל הזמן כמות של אנשים. אז אבא נשאר שייסע אחרון, שאימא הייתה חולה כבר.
ואחר כך הוא היה בברעילה. ואנחנו, אני זוכרת, מכרנו את הזהב של אמא וזה, והוצאינו רישיון לאבא שהוא יעשה עבודה בתוך העיר, גם בשביל העבודה... של הצבא, לא של הצבא, אובליגטוריו. כן, הבר, כן. אני זוכרת שכשאימא, זה הסיפור שאני יודעת, כשאימא נפטרה הבעיה כבר במחנה עבודה, והוא לא הלך באותו יום לעבודה כי צריך היה לגבור את אימא. לא, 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 לא. מכות רצח? לא, לילי, לא. זה אני יודעת. לא, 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 הוא קיבל בשביל לנסוע לברעילה, שהיה שם עשו מחנה, והוא נשאר, שלחו קבוצות, ואז היה אחד חיימר בבוטושן, שהוא עבד שם בשביל היהודים, והלכו אצלו עם הרבה כסף, שילמו הרבה כסף, להוציא לו רישיון שהוא יישאר במקום, והביאו מהרופא, ומזה שאימא נפטרה ואנחנו שלושה ילדים קטנים, ואז הוא קנה עגלה בשני סוסים והתחילו לעבוד בשבילהם. קודם הוא היה מביא להם עץ מהיער חורף. אני הייתי מחכה לו בשתיים בלילה בבוקר. היינו גונבים קצת עצים, אבא היה מקבל משם יותר. לא גונבים, הוא ביקש, והייתי הולכת, אני בן 14, לעזור לו להוריד כמה שיהיה לנו עצים מהמלחמם את הבית. ואני ישבתי והכנתי אוכל תמיד חם שם הבא, שיהיה לו מרק חם. לא, עד שהוא הלך להוריד את ה... זה היה 4 בבוקר. שתיים בלילה. שהיה בחורף, לא היה ללות. הסוסים היו חלשים, לא היה לנו כסף לקנות. אז היום הוריד חצי ולהוריד, ואחר כך הוא היה עולה להביא את החצי. עם היה לו כאלה חתיכות לשים על הסוסים שלא יהיה להם קר, אם זה הוא היה שם על העליים שיכול לבוא את זה. מה בישלת לאחים שלך? אמת להגיד לך, אבא היו הרבה הרבה חברים. אבא היה בן אדם מאוד חכם. מאוד חכם. זמן הקוקולוז, הטירס, והחתן, לגויים נגמר להם. אז הוא היה אומר, תראי, תבוא לתחנה, תקחי לך שק עם זה, שיהיה לך, שלך החדש, אתה תחזיר לי. להרבה חברים שם בכבר, איפה היה לנו תחנה, נמצאת תחנת כיף עד היום. אנחנו עשינו נערות, אנחנו, אבל לא מצליחים. והיו באים גויים בבוקר, כבר היו מביאים לנו קצת ביצים, קמח תירס, שועית, לפעמים עוף, אבל אני הייתי, אנחנו היהודים היה מותר להיכנס רק אחרי 10:30 בשוק ואיפה שקונים בשר ואיפה שקונים דגים. אני הייתי הקורבן, היה לי גם, הייתי חזקה, הייתי לובשת נעליים של אבא, והיה לי שאל, אמרתי לה שסבתא סרגה, הייתי שמה שאל ככה, והייתי נכנסת לפני 10 לשוק. הייתה נראית כמו איזה גן. כן, הייתי מאוד שחורה. והייתי נכנסת
לשוק? לשוק, לעתליץ, אבל שם היה עניין מאוד גדול, והיו מחולה ככה מסודר ויפה. והייתי הולכת לקנות בשר ודגים. ושם הקצבים היו יהודים הרוב, שהגויים היו שותחים לבד, לא היה כשר, אז רק הגויים, הרוב היו יהודים. אז אחד הכיר אותי, ששם מהגטו, ואומר, יוסל, זה זיין זריקי, גיבר פלייש נשביינר. זה זון גיטון נורם יביא שיקסלה. תן לה בשר ולא עצמות, היא משלנו. היא משלנו. כמו... הייתי בויה. קונה לנו ולשכנים, היה עוד שני משפחות, גרנו שלושה משפחות בתוך הצער. ואחר כך הייתי הולכת 10:30 לירקות, לביצים. אני קניתי, אני בישלתי. לא תאמיני לי. אני, האח של אבא שלי חזר מטרנסניסטריה והגיע אצלנו בבוטושן ואני ישבתי באובליה, פיילה כזאת גדולה ועשיתי כביסה שהגויה שהייתה באה לפעם פעם בחודשיים לעשות לנו, שהייתי קטנה פחדה לבוא ליהודים שהאורסים היו כבר... אבל זה היה אחרי המלחמה. כן. בזמן שנגמר המלחמה, עוד לא נגמר המלחמה. הגרמנים ברחו, הרוסים התחילו להיכנס. והדוד שלי היה בגיל 7 בחתונה של אבא שלי, אז אנחנו היינו יושנים באותה המיטה שאני הייתי קטנה איתו, שהייתי באה לסבתא. וכשהוא ראה אותי בפיילה כזאת, הוא התעלף. ותמיד הוא היה אומר לי, סלי, אני בקבר את התמונה הזאת אני לא אשכח. את זוכרת את היום שנגמרה המלחמה? כן. ספרי לנו. היום, זה היה... נכנסו הרוסים. ועל ידינו היה משפחה אחת, שם הייתה, נו, כמו שסמונית, טרנשיה, כמו שזה ביטחון, זה חדר ביטחון, אבל זה היה בתחת לאדמה, עשו. מרתף. לא מרתף. כשהיו חופרים שוחות לאורך. כשהם נכנסים, הם באים המטוסים, אז... חפירות. אז נכנסו הרוסים, לקחו את החצר שם ושמה קומפניה עם זה בשביל לבשל אוכל, ואצלנו נתנו 4 רוסים לגור, לקחו לנו את החדר שינה, ואבא אמר... הרוסים האלה הגיעו אצלנו, לא היה להם, הסוליה, האצבעות היו בחוץ. באו מאיפה, מרוסיה עד שבמלחמה וזה. לא היה להם נשים כל הזמן, סלי לא נשארת בבית. לקחנו מה שהיה לנו יותר בערך, ואני עם אחותי ברחנו. למשפחה שהיא פעם הייתה גרה אצלנו, אנחנו לקחנו אותם גם בגלל המלחמה. אבל המלחמה שהם גורשו, אבא נתן להם מקלט ונשארו בקשר. אבל מה, היא הייתה, הוא היה כל כך, הוא קיבל מכות עם, לא עם הרובה, קופושקה. עם הקט של הרובה. כן, שהראש, הפה שלו היה פה מהמכות, והיא הייתה לה 3-4 צלעות, צלעות, לא צלעות, קוסביה. ואנחנו קיבלנו אותם אצלנו, לקחנו אותם מהכפר, הוציאו אותם יהודים ברגל, עם שני ילדים, לא יודעת, 20 קילומטר, דרך ה... וברחנו אצלם. אבא לא רצה, אח שלי נשאר עם אבא בבית, עם הרוסים האלה,
ואני ברחתי איתה. בלילה באו... בלילה הייתה הפצצה הכי נוראית עלי אדמות שהייתה על רומניה. לא עלי אדמות, היה ממש בבית כנסת גדול. את יודעת מה זה? הבומבה הראשונה נפל בבית כנסת, וזה היה, אנחנו היינו מול זה. אז היו, המטוס היה משאירה וחוזר, ומטוס אחר היה בא. כולם לקחו את יצאו משם והתחילו לברוח בפנים איפה יש אדמות, איפה אין בתים. המשפחה הזאת שאנחנו היינו סורה עם הילדים אחר, והיא התחילה לבכות, אני רוצה למות עם אבא ומלך, ואין לנו אמא, לא יהיה לנו גם אבא. והיא התחילה לבכות ולבכות, לקחת אותה ביד, ובאנו הביתה. זרקתי אותה, הייתה קטנה, זרקתי אותה מעל הגדר. וזרקתי אותה, ואני עברתי את הגדר. ופה יש לי פקל מעיל פרווה, היה שווה באמת הרבה כסף אז. ומשהו נשאר לנו עוד שם קצת תכשיטים, ומשהו לא מכרנו. ואני נכנסת הביתה ומתחיל לצעוק אבא, אבא, מלך, ואין אף אחד. ואחד רוסי, אחד צעיר, אומר, עודי סודה, עודי סודה, הפאפה, הפאפה, אני אביא אותך לפאפה. אמרתי, אוי, ואי, משהו אבא שלי פחדה, עכשיו זה יקרה לי. הייתי כבר בת 16. אם הייתי כבר עוד חמש דקות. כן, לקחתי, ברחנו בחזרה, זרקתי אותה עוד פעם על זה, אני עברתי, וממול שם היה בית ספר היהודי, על יד זה היה גר משפחה יהודיה, והוא אומר, רבקה כים זה שווה קינדר דרייזך אוף דר גס, עליין, ‫זה נשתו המנצ'ן דר מטוס דפונקים. ‫רבקה, תראי, יש שני ילדים קטנים ‫מסתובבים לבד. ‫לקחה אותנו בפנים. ‫זאת התעלפה לי, זרקו, שמו עליה מים, ‫והיא נכנסה בתחת למיטה שלה, ‫בחדר שינה, ‫ושמו לה עוד דיקולון ונתנו לה מים, ‫ולא נתנו לנו לצאת משם שני ילדים. ‫איפה אבא ואחי היה, אח שלי בכה, אנחנו נשארים לבד, אני רוצה את סלי ולילי, ואבא שלי לא יכול להיות במרתף. הוא ישב למעלה שהכי לא, שהוא יחשוב שהוא הלך לחפש אותנו. בבוקר היה איזה 14 יהודים שמתו מהזה. ונפגשנו, התברר שהרוסי הזה היה יהודי, והוא באמת רצה להביא אותנו לאבא. הוא היה עם אבא בזה. אבל לא ידענו, הוא לא סיפר שהוא יהודי, אחר כך הוא סיפר. ככה, טוב, יש לי עוד קצת. עכשיו נעשה הפסקה. כן. נעשה קפה. תשתי מים.